אנחנו היום באיסרו חג. מה פירוש המילה איסרו חג? הכוונה, תקשרו את החג. זאת אומרת, אתה יוצא מהחג, אל תגיד היה, תהיה קשור אליו. איסרו חג באבותים, תקשרו אותו בשרשרות חזקות. זה המונח, וזה גם העניין של המימונה. מה זה המימונה? אנחנו היינו, אכלנו עכשיו מצות, שזה לחם האמונה. שזה, האמנו בקדוש ברוך הוא, הלכנו איתו, יצאנו איתו, לכתך אחריו במדבר, בארץ לא זרועה, ידענו, למרות שזה ארץ לא זרועה, מדבר, היה לנו איזה חיים בטוחים כל שם במצרים, אבל האמנו בו והלכנו אחריו, ולא הפסדנו. גם עכשיו אנחנו קשורים, ממשיכים, אנחנו לוקחים מפסח, כוח לכל השנה כולה. מה לוקחים כוח? כוח של אמונה, כוח של קיבוץ גלויות, כוח של חירות, כוח של מלכות, כוח של שמחה, כוח של רפואה, כוח של בריאות. כל הדברים אנחנו לוקחים אותם מפסח, ואנחנו לא מתנתקים מפסח. אנחנו ממשיכים לשיר את ההלל של פסח כל הזמן. אנחנו ממשיכים עם עוצמות, עם האמונה של פסח כל הזמן. זה איסרו חג. והיום הזה אנחנו אומרים לעצמנו, לא התנתקנו, התקשרנו, התקשרנו ונמשיך להתקשר עד גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.